כשהיינו במשכן הישן או במשכנות הישנים שלנו, בשני הגלגולים הקודמים, כל כך רצינו שמרן ראש הישיבה יגיע אלינו. כל כך רצינו להתפאר בו ולומר, תראה הרב, תסתכל מה הקמנו, תראה מה עשינו, תראה איך אנחנו שומרים על המסורת ועל המורשת. ולא הצלחנו. פעם הרב לא הרגיש טוב ופעם לא הצלחנו להיכנס, כל פעם עיכובים. אנחנו מאמינים שהכל מאת השם. אבל אנחנו עכשיו מתאבים, מדמיינים שמרן ראש הישיבה פה, כמו שאמרנו בשבת, תחשבו שאתה גר בבית של מרן ראש הישיבה, ואתה קם בבוקר ומארגן את הילדים לבית ספר או לגן, ומרן ראש הישיבה לידך. ואתה חוזר ביום עמוס, ומרן ראש הישיבה לידך. ואתה רוצה אולי טיפה להתפרץ, או טיפה לצחוק, או טיפה ומרן ראש הישיבה לידך. ואנחנו מדמיינים שמרן ראש הישיבה פה, ורוצים טיפה להבין עד כמה שידנו משגת במי שהיה מה שנקרא בקודש פנימה, חתנה דבי נשיאה, שגר איתו, ואכל איתו, ושתה איתו, לפעמים גם קרא איתו ולמד איתו, אולי גם דיבר איתו דברי חולין. אז הרב ליאור כהן, אנחנו מתכבדים ומודים הרב שהגיע. אנחנו מבקשים לשמוע גם דברי תורה, אבל גם את כל מה שככה, לא הכל, אבל מה שאפשר עד שידנו משגת. חמוד הרב. ברשות מרא דאתרא, ציבור היקר, הרבנים החשובים, הרב משה, רב אלעזר, רבי דוד, קודם כל גם זכות להיות בסיום מסכת שנלמדה בדף יומי. בשיעור בדף יומי היה תמיד הרב אומר בדף, מי שמשתתף בשיעור בדף יומי בלי דאגות פרנסה, יש לו התמדה בתורה, זה בלי דאגות פרנסה, זה בדף. ונהניתי לשמוע את ההקבלה מבאיר עד מאיר. באמת, מי שיודע, הסבא רבי רפאל הוא הרי לפני מרן ראש הישיבה היה בן בכור לרבי מצליח שלא החזיק. זה היה סיפור מעניין מאוד. רבי מצליח הגיע לתוניס